גילאים אורחים, ברוכים הבאים. היום אנחנו מקליטים שיחה מקוונת בנושא ניהול מקלטים. אני שי זר ואיתי עופר סימונוב, הוא מנהל תחום ה-Way ותחומים נוספים במוטורולה סולושנס ישראל. היי עופר, מה שלומך? היי, מה שלומכם כולם? מצוין, תודה. אז היום בחרנו להתעסק בנושא ניהול המקלטים, מהסיבה שמאז פרוץ המלחמה הנושא הזה קיבל משנה תוקף, ואנחנו רואים חשיבות גבוהה גם בארגונים וגם בקהילות, לדעת למגן את האוכלוסיות שאנחנו אמונים על ביטחונם. כמו שאמרתי בפתיח, אני מניח, ואתה תתקן אותי אם אני טועה, שתחום ניהול המקלטים זה תחום שזוכה לסקרנות ולביקוש גבוהים יותר מאשר בעבר, מאז פרוץ המלחמה. אבל לפני שאנחנו ניכנס לפתרונות טכנולוגיים חדשניים יותר, תספר קצת על מה היה עד אז, מה היו הפתרונות הקלאסיים שחווינו כשרצינו לנהל את המקלטים. עד לפני המלחמה, מקלטים בדרך כלל היו סגורים. יש בכל רשות או בכל ארגון איזשהו גוף קטן שמתחזק את המקלטים האלה, מגיע פעם למקלט, פותח, מסתכל שהכל בסדר. מקלטים שהם ציבורים דו-שימושיים, אז שם הבעיה הייתה פחות, כי אנשים למעשה משתמשים במקלטים כבתי כנסת, מקום לחוגים, יוגות למיניהם וכאלה, וכך העירייה מכניסה לעצמה עוד כמה שקלים לכיס, אבל למעשה המקלטים היו ללא שימוש, אבן שאין לה הופכין, אבל אתה יודע, לא נגעו בהם אף פעם, רק תחזקו אותם לאורך זמן. המצב השתנה באופן משמעותי מאוד, שאיום הטילים הפך להיות ישים וחי איתנו. בעבר היינו מתייחסים למקלטים, כמו שאמרת, כאיזשהו חלל נדל"ני שאפשר להשתמש בו גם לצרכים אחרים. בכל מקלט שאני מכיר לפחות, הוא היה או מחסן או חוג. אגב, אפילו, אתה יודע, במשרד שאני יושב בו היום, אני יכול לספר כאנקדוטה, אז בקומה יש לנו מקלט משותף, ובהזעקה הראשונה ניסינו להיכנס, לא הצלחנו, כי מסתבר שהיו שם מלא ארגזים של אחת החברות השכנות שלנו פה. זהו, שזה בארגונים מסודרים, זה בדרך כלל הופך להיות מחסן. אז מה הם החידושים שאנחנו יכולים להכיר היום? מה הם הפתרונות שמוצאים היום בשוק, שאמורים לייעל את השימוש במקלטים? מערכת בקרה בתוך המקלט, המערכת הזאת למעשה מאפשרת לקבל אינדיקציות מתוך המקלט, כלומר, לצורך העניין, אם יש תנועה, גלאי נפח, אם יש הצפה, גלאי הצפה, וכמובן, במידה ופותחים את המקלט, להראות לשכנים שהמקלט פתוח, כלומר, יש איזשהו פנס מעבב. המערכת הזאת מופעלת על ידי הרשות עצמה, כאשר יש 3 תצורות של עבודה, וזה הדבר החשוב ביותר. הדבר הראשון זה חיבור ישיר למערכת הצפירה הלאומית. ברגע שיש התראה לצופרים באזור, לפי הפוליגון של פיקוד העורף, למעשה המערכת מקבלת את אותו אות, ולמעשה מאפשרת פתיחה של המנעול במקלט. האופציה השנייה זה והרשות מחליטה שהיא פותחת המקלט באופן יזום, מתוך מערכת שליטה ובקרה שמותקנת במוקד העירוני, לתת לחיצה, לפתוח את הדלתות, וכמובן דרך זה אתה גם מקבל את כל האינדיקציות, האם הדלת פתוחה, האם המנעול פתוח, האם יש תנועה במקלט וכן הלאה. והאופציה השלישית היא למעשה עבודה עם מנעול, מפתח, מאסטר מיוחד, ויכולה לפתוח את המקלט באופן יזום על ידי עבודה ידנית. בתחילת הדרך רשויות אמרו, אנחנו נשלח את הסיירים שלנו והם יפתחו את המקלט, ייקח להם 20 דקות, חצי שעה. בפועל המציאות הפכה לכולם על הפנים. אוקיי, אז אם אני מבין מהריישה של הדברים שלך, אז בבסיס אנחנו בעצם מקבלים איזשהו שיקוף של המצב במקלט, זאת אומרת כניסות, יציאות, נוכחות וכולי, שזה אגב קצת דומה לכל חלל מאובטח שאנחנו נרצה לשים בו גלאים וכולי, אבל השכבה השנייה והמשמעותית יותר, זה אפשרות לשליטה מרחוק, בין אם זה אוטומטי ובין אם זה בידי חדר הבקרה, שמאפשרת פתיחה מהירה וצמצום משמעותי של זמן התגובה, שכולנו הבנו כמה הוא חיוני וקריטי בהצלת חיים. לצורך העניין, אם אני רוצה לשמור על האנשים בפנים ולא לאפשר למחבלים להיכנס פנימה, כך לדוגמה עיר שמותקפת, כמו בתרחיש של השבת השחורה, אז ההזעקה הראשונה מופעלת כשמשוגרים טילים לכיוון הפוליגון הזה, אנשים נכנסים אחרי שהדלת נפתחה בצורה אוטומטית, ורבע שעה אחרי זה נכנסים כוחות רגליים של האויב פנימה, ואנחנו לא רוצים שהדלת תיפתח בפניהם, אז יש דרך גם לנעול את זה מהצד השני? המערכת לא סוגרת, לא נועלת את המקלט.
לא נועלת את המקלט מכמה סיבות, בעיקר בטיחותיות, כדי לא לנעול אנשים בפנים. מחד. מאידך, יש כן אפשרות על ידי אותו מנעול לנעול באופן ידני את הדלת מבפנים. יש פרפר מבפנים, מפתח מבפנים, שמאפשר נעילה של המקלט. צריך לזכור, חייבים לתחזק. זה משהו שצריך להיכנס לתובנה של כולם. הדבר הזה צריך להיות מתוחזק במהלך כל השנה. לעשות בדיקה, דרך אגב, מה זה לעשות בדיקה? זה להסתכל על המכוונים של המערכת שליטה ובקרה, לראות שהכל תקין, לראות שהכל עובד, ויש תקשורת, ויש מתח, ויש סוללות, ויש הכל, והכל עובד. אז התחזוקה היא מאוד מאוד חשובה, פעם ביום, פעם בשבוע, לפחות. מערכת השוב שאמונה על המקלט, היא מערכת שוב שגם מסתנכרנת עם מערכת השוב המרכזית לצורך העניין של הארגון? לא, אנחנו לא מאפשרים את הסנכרון הזה, ושוב מאותה סיבת חירומיות של מערכת. ושלא יהיו תקלות כאלה ואחרות, ולכן המערכת היא חייבת להיות stand alone, היא חייבת להיות בפוקוס מיוחד, ושוב למדנו להפיק לקחים בדבר הזה, זה חירומי, זה חיים ומוות, ולכן זה חייב להיות stand alone ולהיות לבד. אחד התחומים הנוספים שחווינו במלחמה כתחום קריטי, זה נושא הרציפות התפקודית של כל המערכות. אנחנו מניחים שבתרחיש חירום יכולות להיות תקלות של תקשורת, תקלות של חשמל, יש דרך להבטיח את הרציפות תפקודית של המערכת הזאת, או שבנקודת הזמן הזאת אנחנו אומרים, אוקיי, זה השלב שבו העירייה תופסת את הפיקוד, ואם נופל החשמל או אם נופלת התקשורת, אז אנחנו עוברים למצב ידני לחלוטין. מבחינת חשמל, אז אנחנו מבינים שהמערכת חייבת להיות מגובה מבחינת חשמל, והמערכת מאפשרת עבודה גם כשאין מתח. המערכת יכולה להמשיך לתפקד סדר גודל של 5 עד 6 שעות, אנחנו מגבים את המערכת כמובן באופן יזום. היתרון של אובדן של תקשורת בא לידי ביטוי בעצם זה שאנחנו גם למעשה מחוברים רציף באופן ישיר למערכת הספירה הלאומית. המערכת הזאת היא מאוד חסינה. אז אנחנו מבינים שיש יכולות, השאלה אם ברמת היישומים, זה יישומים שמתאימים אך ורק לרשויות מקומיות עם עשרות ומאות מקלטים, או שאתה יכול להגיד גם ארגונים גדולים, גם בחללים שונים, אפשר לקחת את המערכת הזאת וליהנות ממנו. אדפטציה מאוד פשוטה ומאוד רגילה, לקחת את הדבר הזה ולהשתמש בו לכל מיני דברים. לצורך העניין, דיברת על רשויות, אז כבר הצענו את הדבר הזה ברשויות שכל מה שעניין אותם זה מגרשי ספורט לצורך העניין. מגרשי ספורט, אז אומרים לי, עופר, בלילה אני נועל את זה, אבל בבוקר לא רוצה פעם לשלוח עכשיו סבב של סיירים לפתוח את זה. פתיחה, נעילה, מחברים את זה דרך השוב, 6:30 בבוקר פותחים את זה, אין שום בעיה, אפשר לקחת את זה לכל כיוון שרק רוצים, כל מיני חדרים, כל מיני תאים, כל מיני מתחמים, כל מיני, הכל. דיברנו עד עכשיו בעיקר על ההיבטים החירומיים, אתה יכול לספר קצת בשגרה מה מערכת מהסוג הזה יכולה לייצר לנו? הרבה מעבר לניהול מקלטים, זה ממש בקרת פתחים, בוא נקרא לזה ככה. אני מניח שברגע שיש לי בקרה על כל מי שנכנס וכל מי שיוצא, אז קודם כל אני יכול לחסוך כוח אדם שצריך להגיע פיזית ולזכור את המקום ולהבין את הסטטוס הנוכחי שלו, ומן הסתם, לאורך זמן אני גם חוסך בעלויות תחזוקה, כי כל זמן שאני משמר את המצב הקיים ודואג שלא יהיו גליצ'ים, אז אני מונע מבעוד מועד כל מיני תקלות עתידיות. אז אני רק אחדד את העניין הזה, המערכת מאפשרת פליטה על מתחמים, כן, וזה בהחלט מאפשר תחזוקה ללא הוצאות מיותרות. אתה יכול לספר על אתר, פרויקט, מקרה, שבו בא לידי ביטוי השימוש בפתרון הזה? ניקח אתכם למקום הגדול ביותר, נקרא לזה מדינת תל אביב, לכל מי שלא מכיר, אז הנה לנו מדינת תל אביב, סדר גודל של כ-250 מקלטים, שמתוחזקים באופן מאוד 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 מדויק ומסודר, ובהחלט ראינו תפעול של הדבר הזה במהלך המלחמה, קיבלנו פתאום קריאה ש50 מקלטים לא נפתחו, מקבל כזאת קריאה אותה באופן אוטומטי, כל הסרקורים נדלקים, כל המערכות נדלקות, נכנסנו לתוך המערכת, ואז באמת גילינו שדווקא בפוליגון הזה לא הייתה התראה, ולכן המקלטים לא נפתחו, וזה היה מדהים לראות את זה, החבר'ה לא האמינו, אמרתי לחבר'ה בואו תסתכלו, הנה הפוליגונים שלכם, פוליגון כזה ופוליגון אחר, מזרח מערב קיבלו, המרכז לא קיבל, ראינו את זה וזה עבד מעולה, אני יכול להגיד בשמחה, 0 תקלות.
האמת שבאמת המכפיל כוח זה הסינכרון בין היכולת להבין את המקור של ההתראה והמיקום שלה, וכך גם לחסוך תנועה של אנשים במרחב, שגם כן עלולה להיות בעייתית, בטיחותית וכולי. אני יכול לספר כמנהל ביטחון שהחיסכון העיקרי שלי בשימוש כזה הוא בזמן תגובה. קודם כל אני מקצר את הזמן שבו התושבים או האוכלוסייה שתחת אחריותי בלתי מוגנים, ואני מכניס אותם כמה שיותר מהר לתוך מרחב מוגן. ודבר שני, אני יכול להשתמש בכוח האדם שלי לצרכים אחרים, אני לא צריך להקצות אותם לטובת פתיחת מקלטים או פתיחת חללים כאלה ואחרים, ואני יכול להשתמש בהם כדי לעשות דברים אחרים שהם חשובים יותר באותה נקודת זמן, אם זה סריקות, אם זה ממש להגיב לאירוע האמת וכו'. אני יכול לספר שאני הייתי מנהל הביטחון של שכונת צהלה בתל אביב, והיו לנו 3 מקלטים, אז זמן התגובה שלי היה מתארך אוטומטית באיזה 3 דקות, כי הייתי יודע שהסייר שלי דבר ראשון הולך ופותח 3 מקלטים, כל אחד בנקודה אחרת בשכונה, ורק אז מתחיל לטפל באירוע. כחלק מהעניין הזה, אני אלך טיפה לתחומים הנוספים שאנחנו מדברים קצת, אז דיברנו על נופריות בעבר, ואנחנו מדברים על זה גם היום אנחנו כמערך, אנחנו למעשה גם מאפשרים לחבר בין המערכות, לצורך העניין היום, אם אני שם היום מערכת נופרית שמקבלת גם היא באותה תצורה קריאת צבע אדום, אני יודע שאנחנו יודעים כבר היום לשדר את הדבר הזה גם לתוך מכשירי הקשר, לתוך מכשירי הווייב, שזה בהחלט משהו שהוא חשוב, כי לא תמיד אתה יושב במקום שאתה שומע, אם אתה לא שומע או לא יודע, אתה לא תפקד, אין מה לעשות. אז עופר, קודם כל תודה רבה לך על הזמן, תודה רבה ששיתפת אותנו שוב, פתרונות טכנולוגיים חדשניים, אנחנו קהילה שצורכת ידע וצורכת פתרונות כאלה, בטח בתקופה הזאת, ואנחנו מעריכים מאוד את הזמן שהקדשת לנו. אז תודה רבה ושלא נזדקק. אמן, העונג הוא כולו שלי. תודה רבה לכם.